כלומר, מה שראינו עד עכשיו בפסקאות א', ב', ג', ד', ה', וזה שצריך ששמו, עיקר גדולתו של הקדוש ברוך הוא, זה שהוא יהיה נודע בעולם. ואיך הקדוש ברוך הוא נודע בעולם? על ידי בחינת יעקב, שהיא בחינת בית, שהיא בחינת יישוב בני אדם, כי אומות העולם מתחברים יותר אל מה שקרוב, אל הנפש האנושית, כדי לדעת את השם, וזה בחינתו של יעקב שקראו בית, ולא אברהם ויצחק שקראו לבית המקדש הר ושדה, שהר ושדה אינם מקום יישוב בני האדם. עכשיו, מי שמגיע לבחינת בית, הוא גם יכול להגיע לבחינת תפילה. אבל כדי לגלות את הבחינה הזאת, צריך לשמש את צדיקי הדור, ולא כאותם בעלי גאווה שסבורים שאין אנחנו זקוקים לגדולי הדור, לצדיקי הדור, אלא שכל אחד וגם הם יכולים להתפלל בפני עצמם, ועל זה נאמר, אשב אשת האיש כי נביאו. מה זה אשת? זה אדוני, שפתי תפתח, כלומר הכוח של התפילה. צריך להשיב אותו אל בחינת הר שדה בית, כלומר להשיב אותו אל הצדיק, ולא כאותם בעלי גאווה שסבורים שיש להם כוח תפילה מעצמם. ואז הם בבחינת סק מלכורים, שכאשר מרוקנים אותו נשארים בכל זאת החורים. כן, כלומר ריש צרור כספו, כלומר התאוות, כספו משון כוסף בידו, ויראו את צרור כספיהם הם אביהם, כלומר ראו גם את התאוות של אבותיהם שנכנסו בתוך נפשם בשעה שהולידו אותם, ויראו ותמלאו ביראה. ועל זה אמר אביהם, ויאמר להם יעקב אביהם, יעקב שהוא בחינת השכל, אותי שיקלתם. זאת אומרת, אתם מחסירים את השכל מכם. יוסף איננו ושמעון איננו. יוסף, הכוונה, התיקון של המעוות, אתם לא יודעים לתקן את המעוות כיוון שאינכם דבקים בצדיק. ושמעון איננו, שאין לכם כוח התפילה בגלל שאינכם סנועים, כי רק מי ש יודע להתפלל שונאים אותו, ולא זכיתם כי שמע השם כי שנוע אנוכי, כלומר כוח התפילה לא קיים. ואת בנימין, כלומר הגדלות תיקחו, עליי היו כולנה. אז מה עושים כדי להינצל מן הגאווה הזאת? צריך ענווה, נכון? אולי נקרא שוב את פסקה ה', פסקה ה', תסביר לנו את הדברים. והעצה הייעוצה לבטל הגאווה שהיא עבודה זרה, כמו שכתוב, תועבת השם כל גבע לב, העיקר הוא על ידי התקרבות לצדיקים. כמובן בתיקונים, בתרועה דאיהו רוחה, התעביר אל אחר. כלומר, על ידי התרועה, שזה הדבקות בצדיק, עובר מן העולם אל אחר, שזה עבודה זרה. כן? וצדיק הוא בחינת רוחה, כמו שכתוב, איש אשר רוח בו. ועל ידו נכנע רוח גבוה אל אחר ונעשה מאחר אחד. כן, הרי כתוב בתורה בפרשת כי תישא, כי לא תשתחווה לאל אחר, כתוב ברש גדולה, מילה אחר. ואילו בספר דברים, פרשת ויתחנן, שמע ישראל השם ואלוהינו השם אחד, כתוב באחד בדלת גדולה. אז אם כן, ההבדל בין עבודה זרה לבין דבקות בשם, זה ההבדל שבין רש לבין דלת. ומה מבדיל בין רש לבין דלת? האות רש היא כל כולה עגולה. באות דלת יש צ'ופצ'יק שנקרא קוצה דלת, שנמצא מאחורה. הקוצה הזה הוא המבדיל בין עבודה זרה לבין דבקות בשם. כי הוא, אז מי זה הקוצה הזה? הקוצה הזה זה הצדיק. כי הוא קוצה דאות דלת. למה? שממנו ארבע רוחות. כמו שכתוב, כה אמר השם, מארבע רוחות בואי הרוח. לכן הצדיק שהוא מכוחו באים ארבע רוחות שבאים להכניע ארבע מידות רעות שבארבע יסודות שבנפש, בבחינת אש, מים, רוח ואפר, אז הוא נקרא קוץ הדלת. וזה לשון תרועה, לשון תרועם בשבט ברזל. תרועם משון לשבור, כי
כי הוא משבר רוח גבוה אל אחר כפירות. זאת אומרת, על ידי שהאדם מתרגל להיפגש עם אישיות שיש בה רוח עליון, אז במקום לטעות אחרי הכפירה ולטעות אחרי הכפירה, הוא דבק באלוהים חיים. עד כאן מה שלמדנו בפעם שעברה. מכאן ואילך אנחנו עוברים לפסקה וו, וזה בחינת ריקודין ומחיאת והמחאת כף. כי ריקודין והמחאת כף, למה האדם מוחה בכפיים? למה האדם רוקד? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בו. הרי בדרך כלל מרכז החיים של האדם נמצא מהראש ועד תחתית הגוף. הגפיים, ידיים ורגליים, זה כאילו משהו מיותר. זה לא הוא. כן, כמו שיש קנה המנורה ויש המנורה. המנורה זה הקנה האמצעי, אומר רש"י. אז אם כך, יש גם באדם התודעה של הישות שלו, האני שלי, נמצא מהראש ועד תחתית הגוף. והגפיים, תוספות. אבל יש לפעמים שהלב שנמצא במרכז ההכרה מתפשט על הגפיים. ואז האדם מלא בעצמו על ידי שהוא חש התפשטות של האישיות שלו, ואז זה מעורר גם את הרגליים וגם את הידיים שלו. אז זה מה שאומר כאן. כי ריקודים ובהמחאת כף נמשכים מבחינת הרוח שבלב, כנראה בחוש. כי על ידי שמחת הלב הוא מרקד ומכה כף אל כף. דבר מאוד חשוב נאמר כאן. איך על ידי ריקוד, כלומר כשאומרים, כמו שרב נחמן בהתחלה, על ידי ריקודים והמחאת כף מתמתקים כל הדינים, על ידי איזה ריקודים ועל ידי איזה מחיית כף מדובר? לא הנחיה טכנית, כשאתה מתפלל באיזשהו שלב אתה צריך למחות כפיים, אלא מדובר בהתעוררות אמיתית שנובעת ממעמקי ההכרה. זה כמו שאדם אומר, אני קם לתיקון חצות. למה? צריך להצטער על החורבן. ואתה מצטער על החורבן? אם אתה מצטער על החורבן, תיקון חצות שלך הוא ביטוי למה שמתרחש בפנים. אבל אם אתה לא מצטער על החורבן, אז מה זה התיקון חצות שלך? עדיף שתלך לישון. חבל על הביטול תורה. או. אז זה מה שאומר כאן. זה מבחינת ריקודים ומחיית כף, כי ריקודים והמחיית כף נמשכים מבחינת הרוח שבלב. כנראה בחוש, כי על ידי שמחת הלב. הוא מרקד ומכה כף אל כף, וכמובן בתיקונים, תיקון כף א' דף נ"א עמוד ב', שמה כתוב שם? ואי רוחה, הרוח הזו, נשיב בשיט פירקין דדרוע, ובשיט פירקין דשוקין, והיא בחינת המחאת כף ובחינת ריקודין. כן, כאילו שהרוח מתפשטת בששת פרקי הידיים וששת פרקי הרגליים. כן, ברור, יש בה. בגפיים יש לנו 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 ועוד 3 זה יוצא 6. וזה בידיים, כמו כן גם ברגליים, 6 ועוד 6 יוצא 12. 12, נכון? בסדר. אז יש 12 התעוררויות כאלה. וזהו בחינת ליבו נשא את רגליו. כמו שכתוב בראשית רבה, ויצא פרשה עין. מה כתוב שם? כתוב, ויישא יעקב רגליו, וילך ארצה בנקדם. כן? ויישא יעקב רגליו. אז מלבד הביטוי הסלנגי, קח את הרגליים, וצא. אבל כאן, כאילו שהרגליים במקום לשאת אותו, הלב הוא היה המקור של ההתעוררות של הרגליים. היינו על ידי הרוח שבלב באים הריקודין. כלומר יעקב אבינו כשיצא לבית לבן כדי למצוא לו אישה, הוא יצא בריקודים לשם. כן? וישא יעקב רגליו. היינו על ידי הצדיק. כלומר, יש כאלה שבאמת כדי לרקוד הם צריכים לקחת משהו. יש כאלה שהריקוד זה נובע מהעצמיות שלהם. כן. היינו על ידי הצדיק שהוא בחינת רוח כנל, נתבטל הגאווה כנל. כמו שכתוב, אל תבוא. איני רגל גאווה. אגב, תשימו לב, זה לא כלל, כן, לא רוצה לעשות הכללות מוחלטות, אבל מי שיש לו גאווה קשה לו לרקוד, תשימו לב לזה.
יש לו גאווה, אז מה, הוא ירקוד עם כולם? לא, לא מתאים. כן, כמו שאמרה מיכל בת שאול, דוד המלך, מה? אתה הלכת לרקוד? מה נכבד היום מלך ישראל ויגלות נגלות כאחד הריקים לפני עמות עבדיו? כלומר, מה אתה... הרי צריך לזכור שבזמן דוד המלך, הלבוש היה מעין סמלה קטנה. וכאשר אדם רוקד, אז נתגלו הרגליים שלו. אז מיכל בת שאול חשבה שזה ממש לא צנוע, שמלך ישראל מגלה את רגליו לפני כולם. מה, זה ככה מלך ישראל? אבל דוד אמר, אבל אני פה מתבזה לפני הקדוש ברוך הוא. לפני הקדוש ברוך הוא אין גאווה. כן? כלומר, רואים פה יחס בין הריקוד לבין הענווה. ונתבטל עבודת אלילים, כמו שכתוב, ורחצו רגליכם. זה עבודת אלילים. כן? הרי מסופר על... כשאברהם אבינו רואה שלושה אנשים ניצבים עליו, נדמו לו כערביים שמשתחווים לאפר רגליהם. ולכן, לפני שהוא הכניס אותם לאכול, אמר, ורחצו רגליכם. כלומר, צריך להתנתק מעבודה זרה. וכשנתעלה הרגלין, רגלין זה רגליים, על ידי הריקודין, בחינת נשא ליבו את רגליו, ונתבטל הגאווה, היינו העבודה זרה, על ידי זה נמתקים הדינים, כי כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, חרון אף בעולם. כן, כתוב, למען ישוב השם, מחרון אפו. זה נאמר בעיר הנידחת, עיר שעובדת עבודה זרה, שמשמידים אותה, אז כתוב, למען ישוב השם, מחרון אפו. גם הרמב״ם במורה נבוכים אומר שכל מקום שבו כתוב על הקדוש ברוך הוא שהוא כעס ויחר אף השם או חרון אף השם, זה תמיד על עבודה זרה בלבד. יש כמה קושיות על זה. יש כמה קושיות. כי הרי איך הוא יסביר, למשל, כשמשה אומר בי אדוני שלח נא ביד תשלח, כן, שהוא רוצה שאהרון יצא לשליחות במקומו, אז כתוב ויחר אף השם במשה. איזה עבודה זרה היה שם? אני לא אענה על השאלה, אני רק רוצה להזכיר שהרמב״ם אומר שחרונף זה לעבודה זרה. וכשנתעבר, כלומר כשעובר מן העולם העבודה זרה, נתעבר החרונף ונמשכים חסדים, ואף הרגלין הם בבחינת רגלי חסידה. היינו בבחינת חסדים, והיינו בבחינת חסדי דוד הנאמנים, הנאמנים דייקה, כלומר משל אמונה, כי נתבטלו המינות והכפירות. זה בבחינת רגליים, כן, שהרגליים זה ביטול עבודה זרה מן העולם. וגם זה בבחינת המחאת כף. מה? כשנתעבר עבודה זרה, נתעבר חרון אף. אני מאוד מצטער שלא הבנת. מה לא הבנת? מה זה נתעבר עבודה זרה? מה שאני אמרתי. שכשעוברת עבודה זרה מן העולם, כן, אני אמרתי את זה או לא אמרתי? אמרתי. כן? טוב, נתעבר עבודה זרה, הכוונה שעוברת עבודה זרה מן העולם, אז גם עובר, נתעבר, הכוונה עובר. כן? הרון, אף, ונמשכים חסדים, ואז הרגלין, הן בבחינת רגלי חסידה, והיינו בבחינת חסדים, היינו בבחינת חסדי דוד הנאמנים, הנאמנים דייקה, כי נתבטלו אמינות והכפירות. וגם זה בחינת המחאת כף. כן, עד שדברנו על הרגליים. עכשיו, מה עם הכפיים? כי על ידי הרוח נתגלה הערת הידיים. כמו שכתוב, כל דודי דופק. דופק זה בחינת רוח, כמובן בתיקונים. וסמיך לה, דודי שלח ידו מן החור. זה בחינת התגלות הערת הידיים. היינו בחינת המחאת כף, ואז נתבטא לעבודה זרה, היינו הכפירות, וזה בחינת ויהי ידיו אמונה. יש כנראה קצת לדייק, שלגבי הרגליים הוא אמר אמינות והכפירות. לגבי הידיים הוא אמר הכפירות. יש כנראה איזשהו הבדל. כי אמינות היא כפירה יותר חמורה. לכן היא מושכת כלפי מטה. עליה נאמר, רגליה יורדות מוות. לעומת הידיים, שזה אמנם טעויות באמונה, אבל לא האמינות. שהאמינות היא תופסת את האדם מבפנים, בבחינת צממית שהיא בהכלי מלך. אז זה הרבה יותר חמור, זה רק ברגליים. נמצא שעל ידי הצדיק, אגב, שימו לב שבאמת ראש אמינות, כשהוא רוצה לעשות רושם על הנפש, אז הוא, יש לו שתי רגליים למטה ושתי ידיים פרוסות.
נכון? ככה הוא מנסה, לעשות רושם על הנפש. כן? ועל ידי ריכוזין ומחיית כף, מתבטלים כל הדינים האלה, וכל העבודה זרה וכפירות. וגם זה בחינת, אז איפה היינו? כן. וזה בחינת, והיא ידיו אמונה. נמצא. אגב, היה פעם מנהג, בימי קדם, כשהיו מתפללים, היו מתפללים עם ידיים כלפי מעלה. כן? כתוב גם בשלמה המלך, שהוא התפלל וידיו נשואות השמיים. כן? עכשיו, מאז, כלומר, ועדיין אפשר להוכיח שבזמן האמוראים, עדיין היו מתפללים עם ידיים כלפי מעלה, אחר כך התבטל הדבר, והסיבה לכך היא כנראה, בגלל שהנוצרים היו רגילים לעשות את זה, אז כתגובה, הדבר הזה התבטל אצל היהודים. גם האריז"ל אומר, משום שאין בימינו הכוח להמשיך הערות מלמעלה, לכן אנחנו לא מתפללים עם ידיים כלפי מעלה. אבל פעם הדבר הזה היה מקובל. נמצא שעל ידי הצדיק היינו בחינת רוח שבלב. כלומר, יוצא לפי זה שבכל אחד ואחד יש צדיק בפנימיותו. נמצא שעל ידי הצדיק היינו בחינת רוח שבלב. נתגלה הערת הידיים והרגליים. היינו בחינת ריקודים והמחאת כף, ונתבטל הגאווה והכפירות, ונתרבה האמונה. ואז נתקיים, רגלי עמדה במישור שהוא בחינת אמונה, כי אמינות היא בחינת נטיו רגלי, כמאמר אסף, כמעט נטיו רגלי, שנאמר שם על שישאירו ליבו, ישיאו, סליחה, ישיאו ליבו למינות, כמבואר שם, ורגלי עמדה במישור מורה על אמונה, ואז נתקיים, והיא ידיו אמונה. כן, במזמור עין ג' כדאי לראות את זה בפנים, אז מה נאמר? מדובר על איזו סכנה רוחנית שירגיש בעל המזמור. מזמור לאסף, אך טוב לישראל אלוהים, לברי לבב. מה זה ברי לבב? אנשים עם לב זך, בר. ואני כמעט נטיו רגלי, כעין שופחו אשורי. כלומר, הוא מספר על עצמו שהוא כמעט יצא למינות, המחבר של המזמור. כי קינאתי בהוללים שלום רשעים אראה. אני רואה שההוללים והרשעים חיים טוב. כי הן חרצובות למותם ובריאולם בעמל אנוש אינמו, ואם אדם לא ינוגעו. לכן ענקת מו גאווה יעטוף שיט חמס למו, יצא מחלב עינמו עבירו מסקיות לבב. וכו' וכו'. כלומר, הוא שמע מתאר את הרשעים שטוב להם. איך הוא אומר בסוף? הנה אלה רשעים ושלווה עולם, יסגו חיל, הולך להם דווקא. הם בשלווה. אך ריק זיקיתי לבבי, וארחוץ בניקיון כפיי. אני חשבתי שכל מה שאני זיקחתי את הלב, ושהייתי מנקה את ידיי בניקיון, זאת אומרת שדואג שלא ידבק ברבב, אולי זה להריק. ואהי נגוע כל היום וצוחחתי לבקרים, וכו' וכו', עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם, אך בחלקות תשית למו, יפלתם למשועות, איך היו לשמע כרגע, ספו תמו מן בלהות, כחלום מהקיץ, אדוני בעיר צלמם תבזה, וכו' וכו'. כלומר, מה שהוא ראה בסוף, הוא התבונן באחריתם של הרשעים, ראה שאין להם תקווה, ולכן הבין שטוב עשה שלא נטו רגליו. והתורה, אז עד עכשיו הסברנו שמה זה ריקודין ומחיית כף, זה התעוררות של הלב, שמתפשטת אל החיצוניות של האדם, באופן שהוא מצליח להשתחרר מעבודה זרה וממינות. יוצא לפי זה, שגם עבודה זרה ומינות, יש לזה יחס אל העצבות. כן, הרי מה מבקשים המינים? הם מבקשים משהו שייתן נחמה לליבם. כי הם סבורים שהעולם אין בו תקווה, שהעולם מלא ייאוש. ולכן הם נמשכים על ידי טריקים, אפשר לומר, מגיעים, כי הם סבורים שהטריקים המגיעים יוציאו אותם מן העצבות הזאת. ואינם מבינים שיש אפשרות של שמחה טבעית.
שמחה טבעית בשם, ומתוך כך אין צורך בכל הטריקים המגיים של המינות. זה דבר שאצל המינים מאוד קשה להם, איך אפשר סתם לשמוח בחיי העולם הזה. זה דבר שקשה להם לתפוס. לומר את האמת, משהו מן העצבות הזאת של המינות חדר גם לתוך היהדות. יעבדוך עמים. זאת אומרת, והרב קוק מסביר את זה הרבה בעדר העיקר, שחלק גדול מהעבודה של שיבת ציון, של הגאולה, של הציונות, זה להשיב אלינו את השמחה הטבעית שהייתה פעם. אני זוכר שפעם הייתי בחתונה, החתן למד במכון מאיר, והכלה הייתה מבני ברק, והחתונה הייתה מבני ברק. באו תלמידי מכון מאיר, סמכו ורקדו. אחד מהחשובים מעיר הקודש בני ברק ראה את הריקודים, אמר לדני שר חתון, אתם מכירים? אמר, מעניין, גם יראת שמיים וגם שמחה. חידוש. אין, יש גם יראת שמיים, גם שמחה. טוב, בסדר. אז זה אחד הדברים שההפכיות של המינות, כן? המינות איננה מאמינה באפשרות של שמחה אמיתית בעולם הזה. לא הבנתי. לא שומע. לא, אז זה מה שאני, לא, חס וחלילה. אני אמרתי שמשהו מן, לא, לא הבנת אותי. אני חזרתי לטקסט. אני אמרתי שמשהו מן העצבות של המינות חדר לתוך היהדות. אכן כן. זה הרב אומר מפורש, בהדר העיקר. ושחלק מהעבודה של הגאולה, של הציונות, של שיבת ציון, זה להשיב אלינו את אותה שמחה. המינות זה הנצרות? המינות ביסוד שלה, כן, זה הנצרות. אז היהודים שגרו אצל הנוצרים? זה חדר ליהודים שהיו אצל הנוצרים? זה חדר, כן, אצל היהודים שחיו בין הנוצרים. כן, כן, כן. אז הרצינות הדתית, יש מושג כזה, קוראים לזה בלועזית ירטיזם. מה זה ירטיזם? זה בא מירוס ביוונית, קדוש, קדושה. איפה שיש קדושה, זה סקרלי, אתה יודע, זה לא רציני. בבקשה. אם יש יחס בין ה... לפעמים אנחנו רואים פוסקי הלכה שהם מתעסקים להרבה פרטים, כאן שמעתי את זה אולי מערב ובמקום אחר, אלה שמתעסקים בפרטי הלכה של חמורי סבר. עכשיו, הנצרות, אין להם את פרטי ההלכה, והרב מדבר על מין... אתה אומר שראית אנשים שעוסקים בהלכה שהם חמורי סבר. ואני ראיתי אנשים שעוסקים בהלכה שהם מבסוטים לאללה. זאת אומרת, זה לא קשור. זה לא עניין של ההתעסקות בהלכה. זה עניין של אופי. יש אנשים, הם שמחים, פוסקים הלכות והם שמחים, מבסוטים. מה יש? טוב. והתורה, אתה צודק שיש בהלכה בחינה של מידת הדין מסוימת. יש דבר כזה. אצל הנוצרים, כיוון שהם לא עוסקים בהלכה כפי שציינת, אז העצבות לא באה בגלל הדינים. אלא בגלל תחושת החטא. הם במודעות של חטא קוסמי, העולם השם בכללו. אין זה משהו כזה נורא כזה, כן. אבל העולם יגיע לתכנית שלו בעולם הזה. אני לא יודע על מה אתה מדבר, אם אתה מדבר. כן, אבל אתה מבין שאתה עכשיו פותח עכשיו בדיון? ואין לי שום מטרה בשיעור הזה לפתוח בדיון. אם יש שאלה של הבהרה, בסדר. אבל אנחנו עכשיו מתקדמים. בסדר? טוב. והתורה היא גם כן בחינת ידין ורגלין. כוונה ידיים ורגליים. כי יש בהתורה נגלה ונסתר. נגלה הוא בחינת ידיים. כמו שכתוב, דודי שלח ידו מן החור. מה זה מן החור? היינו חרות על הלוחות שהוא בנגלה. אין חור מלשון חרות. כמו שגם החריטה היא סוג של חור. כן, הרי במיוחד האותיות שהיו בלוחות היו כמין חלון. הרי מה זה, בפשט הכתוב, מה זה דודי שלח ידו מן החור? מה זה החור שם? חלון. כן, חלון. פעם היו, בבתים של פעם, לא בכל מקום היו חלונות מסודרים. היה חור בקיר, ולפעמים היו גם פוקקים את החור הזה מפני הקור או מפני החום. או לפעמים, כדי שהרוח תנשב, היו פותחים את החור הזה.
השמה כתוב, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, הוא דופק בדלת, והיא לא פותחת. מדוע? היא כבר הלכה לישון, קשה לה לקום מהמיטה, כבר פשטתי את כותונתי, חחיית בשן, זה, רחצתי את רגליי, חחת הנפה. קיצור, קשה לה לקום, דודי שלח ידו מן החור. דרך החור אפשר היה לראות את היד שלו. ומאי המועלף, קמתי אני לפתוח לדודי וכו'. וידיי נטפו מור. זה קצת ארוך כזה. קמתי אני לפתוח לדודי. וידיי נטפו מור. ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי. כל כל זה ארוך כזה. ודודי חמק עבר. כבר לא פה. כן? כן. יש תיאורים במדרשים מאוד בעניינים, למה זה ממשל, כלומר, מה המשל שמאחורי הדברים האלה? שההתעכבות לפעמים מהגאולה זה נורא, כן? זה הזדמנויות הולכות לאיבוד. על כל פנים, חור זה מלשון חרות, כן? משהו שגלוי. אז הוא אומר, זה בתורת הנגלה, ונסתר הם בחינת רגלים. כמו שם, כמאמר חז"ל, חמוקה ירחייך, מה יערך בסתר, אף דברי תורה בסתר, וכללו יהיו את התורה, אז זאת אומרת שיש נגלה זה ידיים, ונסתר רגליים. וכלליות התורה, כלומר גם נגלה וגם נסתר, נקראת לב, שמתחלת בבית, בראשית, ומסיימת בלמד לעיני כל ישראל, ששם משכן הרוח, דנשי בשיט פרקין לדרועין, בשיט פרקין לרגלים, היינו בנגלה ובנסתר. כלומר, כמו שיש התפשטות והתכנסות בתוך הנפש של האדם, כשהוא רוקד אז יש התפשטות, וכאשר הוא לא רוקד יש התכנסות, כך בתורה יש, לפעמים התורה מלאה ברוח עליון, לפעמים התורה היא קטנה, בין בנגלה שבה, בין בנסתר שבה, בין בידיים, בין ברגליים. עד כאן ברור. וזה בחינת מרדכי והסתר. והמן, בחינת פורים, בחינת גורל שיפיל המן, בחינת עומר שעורים. הבנתם? לא. מה הקשר פה? פתאום הוא הכניס מרדכי ואסתר, המן, פורים, גורל ועומר שעורים. מה? טוב. אז עכשיו, אחרי שהוא זרק את כל זה, הוא יסביר אחד אחד. כי המן, בחינת עבודה זרה. כמו שאמרו חז"ל, שעשה עצמו עבודה זרה. ובשביל זה יפיל פור הגורל בחודש שמת בו משה, כי משה הוא מבטל עבודה זרה. כן, הרי מי שבא בשם עבודה זרה, האויב הגדול שלו זה משה רבנו. ובשביל זה נקבר מול בית פעור, כדי לבטל עבודה זרה שבפעור. הרי היחיד שיכול היה להתמודד עם בעל פעור זה היה משה. ואני להבין, מה ראו אבותינו? שהיו בכל זאת אנשים חכמים, להימשך אחרי עבודה זרה של בעל פעור. זה שיש יצרה דעריות בנות מדיין, בסדר, אין אפוטרופוס לעריות, יש טבע האדם. אבל ויצמד ישראל לבעל פעור, זה משהו הרבה יותר חמור. כלומר, דרך בנות מדיין הגיעו גם, ובנות מואב הגיעו לבעל פעור. מה היה לבעל פעור כל כך חזק? במיוחד שעבודה זרה של בעל פאור היא מגעילה. כן? זה גועל נפש, בעל פאור. שזה מין שירותים ציבוריים כעבודה זרה. אלא, מה, צריך להבין אולי מה הייתה הסברה הפנימית של עבודה זרה של בעל פאור, הגועלית הזאת. כנראה שהסברה הייתה שהם הרגישו שיש אלוהות בכל. לית אתר פנוי מיני. אתה באמת חושב שיש אלוהים בכל? אז תוכיח את זה. תוכיח את זה במעשה שבו לכאורה הריחוק מן האלוהות הוא היותר מורגש, ודווקא בזה תראה שהאלוהים נמצא בכל. לפי זה, בני ישראל הרגישו משיכה אל סוג הזה של עבודה זרה. כי הם אמרו למשה, מה שהם אומרים זה בעצם מה שאתה אומר. אתה אומר, השם אלוהינו השם אחד. אז אם השם אחד, אז הוא נמצא בכל. הנה, יש הוכחה בעל פאור. כלומר, היחיד שיכול היה בעצם להתנגד לבעל פאור, היה משה בעצמו.
כי מכיוון שמכוחו של משה הם ייחסו את הקדושה הזאת לכל, דווקא מי שגילה להם את הסוד הזה הוא זה שיכול להגיד גם עם הגבולות של האמירה הזאת. ולכן משה דווקא נקבר מול בית פעור, כי הוא מהווה את המשקל הנגדי לעבודה זרה הזאת. לעבודה זרה יותר תכליתית, היותר קיצונית. לכן אני חוזר פה לדברים, כי משה הוא מבטל עבודה זרה. ובשביל זה נקבר מול בית פעור, כדי לבטל עבודה זרה שבפעור, כמו שדרשו רזל. כי משה גמטריה, אין בעיה. כי משה בגמטריה חרון אף. זאת אומרת 345. זה הגמטריה של משה, זה גם הגמטריה של חרון אף. כי הוא מבטל חרון אף של עבודה זרה. כי הוא קיבל התורה, שהוא בחינת ידיים ורגליים כנ"ל, שעל ידיהם מתבטל עבודה זרה כנ"ל. כלומר, עבודה זרה היא מתבטלת על ידי התורה, ועל כן הפיל פור בירח שמת בו משה, כי חשב כי כבר מת משה, המבטל כוח עבודה זרה, ואין עוד מי שיוכל לבטל כוח עבודת אלילים. אם יש לי מישהו חתיכת טישו, הדבר הזה יהיה נפלא. אבל מרדכי ואסתר היה להם, תודה רבה, יעבדוך עמים. חזרה אלרגיה של הקיץ. יש משהו שמשה רבינו אומר, או שזה פשוט שמשה רבינו, הוא מסביר להם בעל פעור או לא? האם משה מסביר איך בעל פעור זה לא טוב? פשוט מאוד. הוא מפנה לשער ג' של נפש החיים. בסדר? בשער ג' של נפש החיים, שנכתב על ידי תלמיד של משה רבנו, רבי חיים מוולוז'י. כן? אז שם יש הסבר, מדוע, אף על פי של את אתר פנוי מיני, בכל זאת אין לעבוד את העבודה זרה של פאור, כי הקדוש ברוך הוא, רצונו של הקדוש ברוך הוא, שידיעה הזאת תתגלה דרך מצוותיו, לפי זה שיהיה הדרגה של טוב ורע, ומוסריות וכו'. טוב. אבל מרדכי ואסתר, היה להם כוח לבטל עבודה זרה של המן, ובשביל זה, בימיהם, קיבלו ישראל התורה מחדש. כמאמר חז"ל, קיימו וקיבלו. קיימו מה שקיבלו כבר, וזהו קיימו וקיבלו. קיימו זה בחינת רגלין, וקיבלו זה, וזה בחינת ידין. כן, הרי לקיים, צריך להקים. כדי להקים צריך שיהיו רגליים. ולקבל צריך בשביל זה ידיים. והוא בחינת התורה בעצמה כנ"ל, וזה בחינת מרדכי ואסתר. מרדכי, מור, דרור. דרור, לשון חירות. זה בחינת ידיים. כמו שכתוב, דודי שלח ידו מן אחור כנ"ל. ואסתר, הוא בחינת שוקין. מה ירח בסתר כנ"ל. זאת אומרת שמרדכי ואסתר, שתי דמויות במגילה, מרדכי פועל בנגלה, ואסתר פועלת בנסתר. אז זה כנגד, חלק הנגלה וחלק הנסתר. וזה לשון פורים, היינו ביטול עבודה זרה, כמו שכתוב, פורה דרכתי לבדי ומעמים אין איש איתי. כן, פורה זה אדום בעצם. אז פורה דרכתי זה ביטול עבודה זרה. ועל ידי הערת מרדכי ואסתר, היינו בחינת הידין ורגלין, נתבטלו הכפירות ונתרה בה אמונה בעולם על ידיהם. כמו שכתוב, היא עומדת הדסה, ובה כתיב, כאשר הייתה באומנה איתו, כי שניהם הם בחינת אמונה, וזה נעשה על ידי רוח כנ"ל. כלומר, בימי מרדכי ואסתר, היה באמת ביטול לעבודה זרה בעולם, זה היה תקופה של המעבר מהתקופה של הנבואה, אל התקופה של הפסקת הנבואה, ובעקבות הפסקת הנבואה, אז גם התבטל יצרה בעבודה זרה מן העולם, והתחילה החשיבה הספקולטיבית, שהיא נלחמת בעבודה זרה, להתפשט בעולם. כן, מתי זה היה מרדכי ואסתר? בערך בשנת, באזור של המאה השישית לפני הספירה, נכון? ובתקופה של המאה השישית לפני הספירה, אז גם התחילה הפילוסופיה בעולם, התחילה החשיבה המדעית, התחילו הדתות, התחילה חוכמת תורה שבעל פה של אנשי כנסת הגדולה, כלומר כל הדברים האלה הם ביטול עבודה זרה מן העולם. וזה בחינת אסתר ברוח הקודש נאמרה, היינו בחינת ליבו נשא את רגליו. כי עיקר עבודה זרה תלוי בה, שהיא בחינת רגלין.
כן, אמרנו שעבודה זרה שברגליים יותר חריפה מעבודה זרה שבידיים, שהיא כמו שכתוב רגליה יורדות מוות, ועל כן עיקר תיקון עבודה זרה על ידה, ועל כן דייקה אסתר ברוח הקודש נאמר. למה לא אמרו מרדכי ברוח הקודש נאמר? כי עיקר המלחמה בעבודה זרה זה אצל אסתר יותר מאשר אצל מרדכי, כלומר על ידי הנסתר יותר מאשר על ידי הנגלה יש ניצחון על עבודה זרה. בכלל, כשלומדים תורת הנגלה, מה יודעים? שיש טוב ורע. יש מותר ואסור. הדבר הזה זה מותר, הדבר הזה זה אסור. אז אתה נותן ממשות גם לעולם הנגדי. כלומר, אתה אומר, יש אצלי טוב, ושם יש רע. אני צריך לבחור בטוב ולדחות את הרע. אבל ההכרה הזאת, היא נותנת ממשות לרע. לכן אי אפשר להסתפק בתורת הנגלה בלבד. יש צורך גם בתורת הנסתר. מה אומרת תורת הנסתר? שאין רע כלל. לכל יש משמעות. יש משהו דומה לזה ביום הכיפורים. יום הכיפורים, אמרו רבותינו, הוא היום היחיד בשנה שבו השטן לא שולט. נכון? לא שולט. אמרו אפילו השטן בגימטריה 364. כמה ימים יש בשנה? 365. אם כן, יש יום אחד שבו השטן לא מגיע, זה יום הכיפורים. אבל כן, באמת, מעניין, מה קורה ביום הכיפורים? אני מסתכל בתורה, בפרשת החרמות, בסדר העבודה של יום הכיפורים, וכתוב שם דברים מזעזעים. מה כתוב שם? כתוב, ונתן אהרון על שני השעירים גורלות. גורל אחד לשם, וגורל אחד לעזאזל. הכיצד? איך אפשר להגיד דברים כאלה? ריח של שניות נוראה נודף מן הפסוק הקדוש הזה. כן? גורל אחד לשם, גורל אחד לעזאזל. אלא מה תאמר? עזאזל זה שם של מקום. יש כאלה מהמפרשים הרציונליסטים שלנו שרצו כדי להציל מן הקריאה הנוראה הזאת, אמרו עזאזל זה שם של מקום. צוקים במדבר. ארץ צוקים במדבר, זה נקרא עזאזל. אבל יש בעיה, אם זה נכון שזה מקום, צריך להיות כתוב גורל אחד למזבח וגורל אחד לעזאזל. הרי יש סעיר שקרב על גבי המזבח. ברגע שאת אומר לשם, משמע שהסעיר השני הוא לא לשם. לכן קשה מאוד לקבל את הפרשנות הרציונליסטית הזאת. אלא עד רבה, עזאזל זקוק לפרנסה שלו. כן, צריך. הקדוש ברוך הוא צריך אותו, צריך לתת לו חיות. אז נותנים לו סעיר. אבל נשאלת השאלה, מי ציווה לתת לו סעיר? השם. אז בזה שהשם הוא המצווה לתת את הסעיר, בזה מתברר שאין כוח לעזאזל. כיוון שכל כוחו מאת השם. לכן דווקא המעשה של שילוח הסעיר, הוא הגילוי של האחדות האלוהית ושאין שטן ואין פגרה. כי ברגע שהוא מקבל את כל מזונו מאת השם, הוא מתבטל. לכן דווקא ביום הכיפורים אין השטן שולט. אז כמו כן גם, למה דיברנו על זה? למה דיברנו על זה באמת? כן. הקשרתי בין ההלכה לבין הניסה עכשיו. זה שיש גם לעזאזל הזנה מאת הקדוש ברוך הוא, זה סוד או זה נגלה? זה סוד. שהרי מי שרואה את הזריקה של השעיר מן הצוק, כתוב בגמרא, אין לו זמן לראות את ההקרבה של השעיר במקדש. ומי שרואה את ההקרבה של השעיר במקדש, לא יכול לראות את השילוח של השעיר בצוק. כלומר, זה שני מאורעות שאי אפשר לצפות אותם ביחד. אם כן, האחד נגלה והשני נסתר. כלומר, זה שאנחנו יודעים מכוח התורה שזה אותו אלוה שמצווה לתת את השעיר לשם ואחד לעזאזל, זאת ידיעה נסתרת בעצם. זה מכוח הנסתר שבעצם מתבטל כוח הרע והעבודה זרה מן העולם. ועל כן, דייקה אסתר ברוח הקודש נאמרה, אף שבאמת התיקון העבודה זרה הוא גם כן על ידי מרדכי, כנל, רק מחמת שעיקר עבודה זרה תלויה בה, על כן על ידה עיקר התיקון. כשאתה להבין שגם עובדי עבודה זרה
למה הם נמשכים אחרי עבודה זרה? כי הם מרגישים שיש כוחות בתוך האלילים שאליהם הם נמשכים. כלומר, יש מקום למחשבה שיש שם קדושה. אז דווקא הנסתר, כיוון שהוא חושף מהו המקור של ניצוץ הקודש שנמצא בתוך הקליפה, וזה הוא מאפשר להתגבר על עבודה זרה. ועל כן נקראת המגילה על שם אסתר, והיינו דדייקה אסתר ברוח הקודש נאמרה. כי הרוח הוא בלב, ועל ידו נתגלה הארת הידיים והרגליים, רק העיקר תלויה ברגליים בפנת אסתר. וזה בחינת עומר שעורים. כן, הסברנו עכשיו. כן, יש מרדכי ואסתר, שזה התורה הנגלית והנסתרת, בבחינת ידיים ורגליים, והמן הוא עבודה זרה, בבחינת פורים שהפיל פור הוא הגורל. הגורל זה הגורל לשם ולעזאזל. וזה בחינת עומר שעורים. עומר זה בחינת מרדכי. כן, הרי מרדכי, כשהמן בא להעלות אותו על הסוס, היה עסוק בתורה עם תינוקות של בית רבן, והיה מלמד אותם על הלכות קורבן העומר, עומר השעורים. אז אם כן, הכוח של העומר הוא זה שביטל את עבודה זרה של המן. מה זה קשור? מה זה עומר? עין מור. כן, הרי עומר זה עין וו מם רש. אז זה עין מם וו רש. עין, כוונה מקור. ומה זה מור? מור דרור. דרור לשון חירות. עין ובחינת חרות על הלוחות. אל תקרא, כמו שאמרו חז"ל, אל תקרא חרות אל החירות. שהוא בחינת התורה בנגלה, שהוא בחינת עין בעין. לכן זה קרא עין מור. עין זה דבר גלוי. שעורים זה בחינת אסתר. ברוח הקודש. כמו שאמרו, כסעירים על הדשא שהוא לשון רוח. ובשביל זה, כשבא המן למרדכי, מצאו עסוק בעומר שעורים, אמר להם, עומר שעורים דידחו, אותי ניצח. עתה וניצח אותו ואת בניו, כמו כבר במדרש, כי על ידי עומר השעורים, שהוא בחינת ידין ורגלים, שהם בחינת המחאת כף וריקודין, נתבטל עבודת אלילים, שהוא בחינת המן, בחינת גאות כנל, ובשביל זה ציווה המן לעשות עץ גבוה 50 אמה, כי רצה לבטל כוח של 50 יום של ספירת העומר, שהוא הכוח של מרדכי ואסתר. עד כאן הדרשה לפורים. בסדר? עכשיו, כל זה די ברור, כן? אם כן, למדנו את הערך של ריקודין ומחיית כף כדי לבטל את הדינים. מצוין. מכאן מגיע רב נחמן כהרגלו להגדת רבה ברבר חנה, כפי שהוא עשה מתחילת הספר ועד עכשיו. וזהו פירוש. אמר רבה ברבר חנה, אמר לי ההוא תיעה. מה זה תיעה? סוחר ישמעאל, נכון? תא, מה זה תא? בו, ואחווה לך ואראה לך. בלועי דקורח, הבלועים של קורח, כלומר בעדת קורח, אלה שנבלעו באדמה. אז לה, הלכתי, וחזאי וראיתי, תרי ביזעי, כלומר שני בקעים, דהווה נפיק מניו קוטרה, שהיה יוצא מהם עשן. שקל גבבה דעמרה, ולקח גיזת צמר, ומשיה במאיה, ושרה אותה בתוך המים. כלומר, הוא לקח צמר רטוב, ואנחה ברשא דרומחה, והוא שם את זה בראש הרומח שלו, ועיילה הטה, והכניס את זה לשם. וכי אפיק, כשהוא הוציא את הרומח, הווה איחרח איחרוכה, היה חרוך. כן, הגבבה הזאת של הצמר, הרטוב, אז האש עשתה את זה חרוך. קצת שרוף. אבל כן שזה היה מורבב במים, וזה צמר, אז האש לא נתפסת טוב, אבל זה מוציא ריח כזה, כזה שרוף כזה. כן? אמר לי, עצית משמעית. כלומר, אמר לי, תקשיב, מה אתה שומע? ושמעית, שמעתי, דהווה אמרין, שהם היו אומרים, משה אמת ותורתו אמת.
והן בדעים. כן? כלומר, הם, הכוונה, אלה שבתוך האדמה, אומרים שקר. אמר לי, כל 30 יומה, כל 30 יום, מהדרה להו גיהנם לאחה, גיהנם מחזירה אותם למקום הזה, כלומר, כל ראש חודש, כבשר בקל לחת. כן? שמהפכים אותו כדי שיתבשל. הבשר צריך להפך אותו. אז גיהנם מקפיץ אותם, הם מוקפצים. ואמרי אחי, וכך הם אומרים, משה ותורתו אמת ואין בדעים. עד כאן הסיפור של רבה בר בר חנה, יש פירוש של המהר"ל, יש פירוש של הגר"א, יש פירוש של הרב קוק, ויש גם פירוש של הרב נחמן, מוהר"ן. אז מה זה בלועי דקורח? כדאית במדרש, קורח מין היה, היינו בחינת עבודה זרה מינו. כלומר, הפסוק מדבר, כלומר, כל ההגדה הזאת מספרת לנו כיצד להתגבר על הכפירה והמינות, איך גוברים על כפירה והמינות? על ידי שמשמשים את הצדיק, ועל ידי שרוקדים ומוחים כף, ועל ידי תורת הנגלה והנסתר, כשהיא מתמלאת בלב. כן? כשהלב מתפשט על הנגלה והנסתר, עד כדי ריקודים ומחיית כף, ואז על ידי זה אפשר לשמש את הצדיק, לנצח את הגאווה, ומתוך כך משתלטים על העבודה זרה. כן? אז כל, והמינות. כל זה כתוב בהגדה הזאת של רבה בר בר חנה, זה רק עכשיו צריך לראות איך הוא מדגים את זה. כן. אז אומר, קורח מניה, היינו בחינת עבודה זרה מינות. וחזאי ראיתי תרי ביזעי דנפיק מן היקריטרה, כלומר שני בקעים שיוצאים מהם. עשן, היינו בחינת חרון אף. כן, הרי מה זה העשן הזה? זה הכעס. כי אדם כועס, יוצא לו עשן מהנחיריים. ראיתם פעם? רואים את זה בקומיקס, כן? בקומיקס זה מאוד בולט, אבל גם, כשאדם כועס, אז פה יותר חם, באזור של הנחיריים. יותר חם. כן. היינו בחינת חרונף שגורמים במינות, כמאמר חז"ל, כל זמן שעבודה זרה בעולם, חרונף בעולם. ותרי ביזעי, מה זה שני הבקעים? זה בחינת תרי נקבי האף, שיוצא מהם העשן, כמו שכתוב, עלה עשן באפו. כן, אז האדם כועס, רואים את זה באף שלו. ושקיל גבבה דאמרה. כן, מה זה הצמר הזה? אז הוא אומר, אמרה, בארמית אמרה זה צמר. אבל זה גם על פי העברית, וזה בחינת עומר. העומר, אמרנו, עומר שעורים, עומר זה מרדכי, שעורים זה אסתר, נכון? כלומר, נגלה ונסתר. ומה שיהיה במאיה, זה בחינת שעורים, בחינת אסתר. ברוח הקודש, שהוא בחינת רגלין כנל, כי הרגלין הם מפיקי מים, כי הם בחינת ערבי נחל, כמאמר חז"ל, רגלו היא דברנש, אינון ערבין לה, שרגליו של אדם הם ערבים לו. מה זה ערבים? לשון ערבין זה בחינת ערבי נחל, אפיקי מים. היינו בחינת מרדכי ואסתר, בחינת ידיים ורגליים, בחינת מחיית כף וריקודים כנל. ואנחה ברשע דרומך, הוא הניח את ה... עומר הזה בראש הרומח. מה זה רומח? רומח דה רוח מם. מה זה רוח? זה הצדיק, לא? דברנו. שהוא מארבע רוחות, בו היא הרוח, כי המם הוא בחינת ארבע רוחות. כי הרי ראיתם איך מם נראית? מם סופית. ארבע רוחות, שהיא בחינת רוח הצדיק, ונשיב בידין ורגלין כנל. כלומר, אם יש לך... צדיק שאתה יכול להידבק בו, אז הלב שלך מביא רוח עליון, ואז הוא מתפשט בידיים ורגליים, ואז אתה רוקד ומוחה בכפיים. וראש הרומח הוא הצדיק, כי ממנו תוצאות הרוח, כמו שכתוב, איש אשר רוח בו כנל, והפקין הוא ואיכרח איכרוכה. כן, כלומר, כשהוא הוציא את הרומח, זה היה חרוך. איכרח, מה זה איכרח? לשון חיים ואריכות ימים. כמאמר חז"ל, לא יחרוך רמיית צדו, לא יחיה ולא יאריך. היינו ויכרח יכרוכה, לשון חיים ואריכות ימים. כי על ידי ביטול הגאווה, היינו עבודה זרה, על ידי זה החוכמה על תיקונה כנ"ל, ועל ידי חוכמה יחיה ויאריך ימים, כמו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה. אמר לי, עצית להו ושמעי דאמרין משה אמת ותורתו אמת. תקשיב, הם אומרים את זה. שמודין על האמת, כי כשמתקרב את עצמו, מתקרב את עצמו, הכוונה מקרב את עצמו. כן, כמו שמשל אומרים, נתעבר מן העולם, הכוונה עובר מן העולם, זה העברית שלו. אז כי כשמתקרב את עצמו לצדיקים,
כדי לקבל מהם הרוח כנעל, ועל ידי זה נשבר הגאווה ועבודה זרה, אז מכירים אפילו אלו שמסתרא דמותא את גדולת הבורא יתברך שמו. כלומר, אפילו אומות העולם שמסתרא דמותא, איזה מכירים את הקדוש ברוך הוא, ואמר לי, כל תלתין יומין מהדרי להו גהינם לאחה ואמרי האחי, משה אמת ותורתו אמת. פירש רש, כלומר רשבם, בכל ראש חודש. כי כל דבר יש לו שורש, ושורש התשובה הוא ראש חודש. כי בראש חודש אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו עליי כפרה, כמו שדרשו חז"ל, וזה בחינת תשובה, והתשובה הזאת נשתלשלה בכל הנבראים בראש חודש. כלומר, כתוב לגבי סעיר של כל יום ויום, של ימים טובים, סעיר שמקריבים בקורבן מוסף, כתוב וסעיר חטאת אחד, או וסעיר עיזים אחד. רק בקורבן של ראש חודש כתוב וסעיר עיזים לחטאת לשם. על עולת התמיד יעשה ונזכה. מה זה לחטאת לשם? כאילו שהקדוש ברוך הוא בעצמו צריך כפרה. מה הכפרה שהוא צריך? על זה שהוא מיית את הירח. וזה בגלל בקורבן של ראש חודש, שבו הירח ממועט מאוד, שם הקדוש ברוך הוא מבקש לחזור בתשובה. כיוון שקדוש ברוך הוא מבקש לחזור בתשובה, יש כוח של תשובה בעולם בראש חודש. כן, מה אתה אומר? אז זה בראש חודש, בימים טובים, גיהינם לא פועל. נכון, מה זה לא פועל? מחזיר אותם למעלה. זאת אומרת, זה כמובן שמחזיר אותם להכה, זאת אומרת, מחזיר אותם לשורשם. הרי אמינות היא דבר נורא, אבל השורש שלה בקדושה. אז לכן, כל 30 יום, כשזה הזמן של התשובה, גיהינם כבר לא שורף אותם, מחזיר אותם למעלה. למעלה הכוונה שהם עושים תשובה. יש כמין תשובה של האמינות. וזה בחינת תשובה, והתשובה הזאת נשתלשלה בכל הנבראים בראש חודש, וזה גם כוח ועדתו מוכרחים לאיזה חרטה בראש חודש. אבל התשובה אינו מועיל להם, כי עיקר התשובה היא רק בעולם הזה. כן, מסכנים, זה רק אחרי עבודה זו. כי מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת, ונמצא בוודאי לא נפטרים בזה ההודעה שמתחרטין ומודין מדין גיהינם, ועל כן מהדרה להו גיהינם לאחה, כי אין נפטרים בזה. ואף על פי כן אין גיהינם בראש חודש. כמו בשאר ימים, והגיהינם, כמו בשאר ימים. והגיהינם של ראש חודש אינו אלא החרטה שמתחרטים ומודים ומביישים. וזה בעצמו גיהינם שלהם. וזהו דדייק, כלומר, הרי מה זה הגיהינם? זה שאני מתבייש. כן, הייתי צריך להיות כך ואני לא כך, אז ההפרש הזה שורף אותי. זה הבושה, זה הגיהינם, כן. הם אומרים על עצמם, רק שזה לשון נקייה, כדי לא להגיד ואנחנו. כדי שקורא הגמרא לא יגיד על עצמו. במקור הם אומרים אנחנו, אבל כדי שהקורא של הגמרא לא יגיד על עצמו שהוא בדאי, לכן שינו את הלשון. קצת חרטה יש, אבל זה מאוחר מדי, זה בעולם הזה היה צריך לעשות. לכן הם יצטרכו תיקונים יותר ארוכים. כמו שכתוב אצל הכותבים שלישו ייקח 50,000 שנה להתקן. אבל אחרי 50,000 שנה יתוקן. כן. וזהו דדאיק מהדרה להו גיהינם לאחד, היינו מה שמהדרה להו לאחד שחוזרים ומודים הוא הגיהינם שלהם. וזהו פירוש ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי איתה במחילתה אשר תשים לפניהם, ושבו אישה לאיש לכל דינים שבתורה, פירוש לכל דינים שבתורה שצריך להמתיקם. מה זה דינים שבתורה? זה מידת הדין. צריך להשוות. מה זה להשוות? היינו לייחד קודשה בריחו ושכינתה, שהוא בחינת איש ואישה, בחינת מרדכי ואסתר, וזהו פירוש ואלה, בכל כל מקום שנאמר ואלה מוסיף על הראשונים, בחינת תוספת וריבוי, בחינת גאוות עבודה זרה, כמו שכתוב לא מרובכם חשק השם, שפירושו גאווה, וזה בחינת מוסיף על הראשונים, שהוא בחינת אמן המלאק, כמו שכתוב ראשית גויים המלאק, ותיקונו המשפטים. מה זה משפטים? בחינת רוח. כמו שכתוב, ולרוח משפט משיבי מלחמה, כי על ידי הרוח ניתקן הגאווה ועבודה זרה כנעל. ועל ידי זה אשר תשים לפניהם, היינו ושבו אישה לאיש, לכל דינים שבתורה, היינו בחינת המתקת הדינים, כי כל זמן שיש עבודת אלילים בעולם, חרון אף ודינים בעולם, ועל ידי הרוח הנעל נתייחד קודשה בריחו ושכינתה, ונתקים הדינים, ונסתלק חרון אף מן העולם. והנה כלל הדברים האלו שעל ידי הצדיק שהוא בחינת הרוח התעביר אל אחר כפירות, ועל ידי הרוח באים ריקודים במחיית כף, כי על ידי הצדיק שהוא בחינת הרוח נתעלו הרגליים,
ונתגלה יערת הידיים, ונתרבה האמונה כמבואר למעלה, ועל כן כתיב ביוסף, שהוא בחינת הצדיק, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו, כי בלעדר בחינת יוסף, שהוא בחינת הצדיק, אי אפשר להעלות ולהרים הידיים והרגליים כנעל. והנה, מכלל הדברים אתה שומע, שנגלה הוא בחינת ידיים ונסתר הוא בחינת רגליים, ובחינת מרדכי ואסתר, ואף שנסתר הוא למעלה מנגלה. עכשיו יש קושיה, איך אתה אומר שרגליים זה נסתר והידיים זה נגלה? הרי כל אחד יודע שהנסתר יותר גדול, יותר גבוה מהנגלה. על כן, עם כל זה, התגלות הנגלה הוא במקום גבוה, דיינו הידיים והנסתר ברגליים שלמטה מידיים, והעניין עמוק. אך הוא עניין שכתוב בזוהר, תנאין, התנאים, שהם בכל זאת גדולי חכמנו, בשוקין, והמוראין, שזה פחות מהתנאים, בידיים. ואף שהתנאים למעלה מהמוראים, מכל מקום הם במקום שהוא למטה במקום מהמוראים, וכן נביאים וכתובים, הוא כבר מבואר על זה תירוץ, הכוונה שככל שדבר הוא יותר עמוק, אז ככה הוא חודר למקום יותר נמוך. אחר כך יש עוד איזה כמה דרשות שאתם תוכלו להשלים אותם לבד, ובעזרת השם כשנגיע לראש השנה למהלך, למאכל בהמה, אז אלסה, למעשר בהמה, נוכל לעסוק גם בתורה י' א', כלומר, דיינו בחודש אלול. כל טוב שלום.